צפויים לדקה אחת תוספת זמן. והכדור נכנס. מכבי מורידה שער אחד. דבור, שנגיחה הקודמת שלו יורתה היטב על ידי השוער ניר. פעם שם את הכדור בפינה הנמוכה. ניר לא מצליח להגיב. 2-1. כן, דבור מקבל את הכדור, אין סגירה עליו, וגם גל ניר צריך לצאת, כדור ברחבת החמש, הוא חייב להגיע לכדור. זה שער שיכול להחזיר את מכבי תל אביב למשחק. 2-1, שער רביעי העונה של מונס בור.